אבל אנחנו צריכים שיהיו נתונים, קודם כל, כמה מקיימים את הזכויות של העולים האלה, וצריך לעקוב, לקחת אחריות. אני רוצה להגיד משהו שאני לא יודעת אם זה המקום, אבל באמת, בנימה אישית, דוברי רוסית צעירים מצפים, אני לא יודעת, אנחנו היינו מזועזעים מזה שיש עתיד, בכלל לא חתמו, אף אחד לא תומך בהצעה לחוק הזאת של קואליציה להעסקה ישירה, להעביר את ההורים שלנו להעסקה ישירה, כי הבעיה היא מאוד חמורה, ויש עתיד, זו מפלגה שסליחה שאני מפלגה... רגע, אנחנו, שנייה, עכשיו אני אבקש לא להתייחס כאן למפלגות, מה יש עתיד, אני כאן יושב בכובע של יושב ראש ועדה, זה דבר אחד. שתיים, קודם כל מה שאת מספרת, אני מכיר את זה לא פחות טוב ממך, כי אבא שלי גם מהנדס ועובד פועל בניין פשוט, ולא הרוויח שקל פנסיה. אבל זה לא קשור אחד לשני, ויש עתיד וליכוד וכל מפלגה אחרת, זה דבר אחד. אני כאן בשביל לעזור ובשביל לעלות, ואני כן הסכמתי לעלות את הנושא הזה, ואני כן רוצה לתמוך. מצד שני, אנחנו יודעים באיזה מדינה אנחנו חיים, ואנחנו יודעים את המגבלות ואת האילוצים, ואנחנו גם יודעים, את חושבת שיש לי פחות מעסיקים שבאים ואומרים שחנקו אותם והם סוגרים עסקים, ויש חברה שפשטה רגל, כמה חברות גדולות שפשטו רגל, בגלל חוק פנסיה חובה והכל. הם אומרים מה לעשות, המדינה הלבישה עלינו חובות, ואנחנו מעדיפים לסגור. מישהו סגר, היה לו 15 סניפים, הוא העסיק 400 עובדים, סגר את 12, נשאר עם 30 עובדים. יש גם, אנחנו לא חיים. אני מבין שאת באה ומייצגת איזושהי עמותה, ארגון, ואתם רוצים להראות את המציאות היפה, ואתם דואגים ואתם עושים את העבודה שלכם. אבל אני כאן יושב בכובע שאני צריך לבדוק ולהסתכל על המציאות הכוללת, ואני מבין את הבעיות האלה לא פחות טוב, ולא צריך פה לחבר אותי למפלגה על מה היא חתמה או לא חתמה. אנחנו מסתכלים, אנחנו נבחרי הציבור, ואנחנו מסתכלים על דברים בראייה כוללת. אני כן יושב כאן בשביל לעזור ובשביל לדחוף ובשביל לקדם, ואני כן בעד לטפל בעובד הפשוט והקטן, ואמרתי לי יש במשפחה אחד כזה. ואני מבין, ואני גם מבין את העולים מברית המועצות ואת בני העדה האתיופית, וישנו עוד עולים מצרפת שמתקשים, וישנו דרום אמריקה וכו'. אז אנחנו הבנו, שמענו, ואנחנו בשביל זה עושים את הדיון. ואני לא אוהב את ההערות האלה מי חתם על מי, וזה לא המקום, ושזה לא יקרה כאן בוועדה. יש לנו כבר צלצולים להיכנס למליאה.